אנחנו צריכים לדבר, אגב, על מה שדיבר ז'בוטינסקי ועל מה שהפך בן גוריון לתפיסת הביטחון של מדינת ישראל החל מסוף שנות ה-40, זה עמידה איתנה. האם קוראים לזה קיר הברזל, האם קוראים לזה עמידה איתנה, בסופו של דבר צריך להבין שאנחנו דיברנו בטעות, דרך אגב, בדיון הציבורי בטעות, על התראה, הרתעה והכרעה, זה ברמה אופרטיבית, זה לא ברמה הלאומית. ברמה הלאומית מדינת ישראל בעצם, זה מופיע גם בכתובים של ז'בוטינסקי, זה מופיע גם אצל יגאל אלון במסך של חול, זה מופיע בכל המקומות שבהם מתייחסים לרמה הלאומית. אנחנו מדברים, רבותיי, אנחנו פה על מנת להישאר, ואנחנו ננצח בכל הקרבות, לא במלחמה, אנחנו ננצח בכל הקרבות, עד שאתם תבינו שאנחנו פה ותקבלו אותנו כעובדה קיימת. ולכן את שואלת אותי, האם או איך מנצחים? אנחנו ניצחנו, פשוט שכחו להגיד לנו את זה.